משוגע בעצם שהמציאות זה אתה. זה משהו אחר, אבל זה לא פה עכשיו. לא, עכשיו לא נהיה ככה. נכון. עכשיו אני אגיד שזה שהמציאות, כאילו, המציאות זה אתה. כאילו... אם אתה עדיין הרגשת שהמציאות זה אתה, אז זה לא אתה מלא. לא, אם אתה מרגיש שיש רק מציאות, אז זה אתה. אם עדיין אמרת, המציאות זה אני... כן, כן, אני מבין, אבל גם זה זה משהו שהוא... נכון, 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 גם זה משהו, נכון. אז רק זה כאילו, זה... זה פתאום הרגש שאיוון, זה כאילו, זה המציאות, זה... זאת אומרת, בן אדם שיבין את השיגרון... זה כמו שהאצבע מבינה שהיא זה הגוף, נגיד, תחשוב. אני רוצה... תחשוב, תחשוב שאתה אצבע מתוך כל הגוף, ואתה אומר, אני, אתה מתכוון לעולם, כאילו. זה כמו, נגיד, שאתה בתוך מקום עבודה, ואתה אומר, אנחנו, ואתה מתכוון החברה. נכון? שאתה אומר, נגיד, אני אביא לך, אתה מתכוון החברה תביא לך. תגיד, הלקוח אומר לך, תביא לי את זה, וזה אומר, אתה בא, אני אביא לך. אם אתה מתכוון, החברה תביא לך, אתה מתכוון, אני מישהו אחר. זה אותו דבר, זאת אומרת, אני, אתה מתכוון על המציאות. מי זה אני? המציאות, אני רק מה אני בסך הכל, אני פה רק שליח. אני, הכוונה העולם. וכשאני מבקשת מהמציאות,